היי, אני סמדר. יש לי משהו לומר לכם. בגיל 60 הכל משתנה. זה לא אותו זמן שאנחנו עובדים כמו בני 20. זה לא הזמן שאנחנו צריכים להוכיח משהו למישהו. בשלב הזה של החיים, הגישה משתנה, המבט משתנה. המטרה היא כבר לא רק להרוויח כסף, אלא יותר לכבד את השנים שחלפו להם. הגוף מגיב אחרת, המוח מחפש שלווה, הלב מעדיף שקט על רעש. הילדים גדלו. אם הם הקשיבו לך זה טוב, אם בחרו בדרך אחרת זה הסיפור שלהם. התפקיד שלך הוא לא לשאת באחריות של ההחלטות שלהם. גידול הילדים נגמר. יום אחד הדרכה יכולה להימשך רק אם הם מבקשים אותה. נכדים נועדו לאהבה, לצחוק, לזיכרונות, לא להפוך לחובה. החוכמה בגיל כזה היא ההבנה שתפקידך יסתיים בתור מחנך. אז תטייל אם אתה יכול, תהנה מכל דבר קטן כגדול, תהנה מהקפה שלך, תלך לאט יותר, תשב בשקט לפעמים, תחלוק זמן בלי דחיפות עם מי שאתה בוחר, תלמד להגיד לא בלי להרגיש שאתה אשם, תבחר בעצמך בלי בושה, תנוח בלי פחד, כי שלום הוא גם פרס, השקט הוא גם הצלחה. הצורת חיים הזו היא גם אושר בעין, לא חייבים לקמת אותו בחומר, ותחשבו על זה. אני דוקטור סמדר מייזלס, PhD, הנייד שלי זה 050-444-0675, המומחיות שלי היא במדעי הבריאות. אז בריאות היא בעצם לא רק איזון תזונתי, ולא רק איזון תנועתי, היא גם איזון רגשי. מאחלת לכם את כל הטוב שבעולם. ביי.